גבירותיי ורבותיי, קומו, קומו והריעו לכוכב הילדים והנוער, דורון! זהו, עולם של גברים. אין מקום לנשים פה בזירה שלי. אין מקום לנשים בכלל. זה המין החזק. גברים זה המין החזק. נשים זה המין החלש. נשים צריכות לנקות. נשים צריכות לבשל. נשים צריכות במטבח. לא, בזירת היאבקות. נכון. Fuck you, Stormy! Fuck you, Stormy! Karma! Fuck you, Stormy! China, China! Let's go, Karma! זה הזמן להכין ארוחת ערב! Grava, Chico, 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 Gr